היי, ברוכים הבאים. בסרטון זה נמנה 5 סיבות מדוע לבחור בבריכות קומפס. דופן הבריכה מורכבת ממספר רב של שכבות. בכל שכבה יש את התפקיד שלה. אנחנו נדגיש בשלב זה רק חלק מהן, השכבה הקרמית ושכבת הקרבון. השכבה הקרמית מורכבת מחומר קרמי ובתוספת פולימרים, שתפקידם למנוע פעפוע של רטיבות מן החוץ פנימה ונזק לשכבות הווניליסטר והג'לקוט. הערך המוסף של השכבה הקרמית הוא חיזוק מבנה הבריכה. באזורים בהם יש צורך בתוספת חוזק למבנה הבריכה, או באזורים בהם יש צורך בפיזור כוחות, הוספנו שכבות של חומר מרוכב מסוג קרבון. סביב גוף הבריכה בחלקה העליון ממוקמת הקורה הראשית השומרת על יציבות הבריכה. בתמונה זאת של החתך ניתן לראות את חלקה הפנימי של הקורה המכילה שכבות קרבון ומסמכים מובנים לצורך תוספת חוזק ומסיביות. שימוש בעצי בלזם משולבים בגוף הבריכה יוצרים חוזק מבני נוסף. לפניכם סרטון הדגמה קצר למשמעות הוספת קורות. פיתוח בלעדי של חברת קומפס הסקימר גלישה, המגיע כחלק מהבריכה ובצבע הבריכה, מאפשר למים להגיע קרוב לשפת הבריכה. נקז תחתון בטיחותי מובנה בצבע הבריכה מעניק מראה נקי לעיצוב הבריכה. ונטאג', מערכת ניקוי אוטומטית המנקה את תחתית הבריכה באופן אוטומטי ורציף, מפזרת את חומרי החיטוי ואת המים המחוממים בצורה מהירה ושווה בחלק התחתון של הבריכה. ייצור הבריכות בתבניות במפעל מאפשר לנו לקצר את זמני ההמתנה, לדייק בהזמנות ולחסוך בעלויות, תוך כדי שמירה על הסביבה לעומת בריכות בטון. ניתן להזמין מראש את אבני השפה, סופיקיטיס, בשלל דוגמאות וצבעים. הוספת כיסוי בטיחותי לבריכה או כיסוי צף כאשר המידות ידועות מראש מקצר את זמני ההמתנה. התאמה מלאה למערכות סינון וחיטוי טבעיות מתבצעות כבר במפעל. הוספת מתקני שחייה מובנים בגוף הבריכה, משאבות חום, מערכות חיטוי ובקרה, תאורה תת-מימית ועוד. תכנון ועיצוב הבריכה כולל מערכות הדמיה המשלבות מציאות רבודה. תוכניות חפירה ותוכניות של הבריכה כבר מוכנות עבור המתכננים שלכם. הצוות שלנו בעל ניסיון של למעלה מ-35 שנה, כולל אלפי התקנות בארץ ובעולם. לסרטון התקנת בריכת קומפס, צפו בסרטון הזה.